ערב טוב לכם, כאן צחי שץ, מאמן ויועץ לכלכלת המשפחה והעסק. קודם כל, תודה שאתם איתי. מבחינתי זה לא מובן מאליו, כי אני בטוח שיש לכם הרבה עיסוקים חשובים אחרים, אבל בכל זאת אתם החלטתם שאתם פה, וזה אומר שבחרתם בשביל העתיד הכלכלי שלכם לשמוע את הוובינר שהכנתי עבורכם על התנהלות כלכלית נכונה לפי תקציב, וזה אומר שזה ממש חשוב לכם. שתדעו ככה שיש המון אנשים עם בעיות כלכליות כאלה ואחרות, ומה שחסר הרבה פעמים זה בעצם הנכונות לבוא ולשמוע מבעל מקצוע איך לעשות את הדברים בצורה נכונה יותר. אז מבחינתי כבר כל הכבוד לכם שאתם פה. אני רוצה גם ככה לשתף אתכם שזה הוובינר הראשון שאני מקיים, הוא בוודאי לא יהיה האחרון, אבל אני בהחלט מתרגש, התרגשות של פעם ראשונה, ואני גם מתרגש כי הנושא הוא באמת חשוב לי, כך שאם יהיו פה ושם איזה שהן טעויות שנובעות מהתרגשות, אז תקבלו אותם בהבנה, כי זה פעם ראשונה. אחרי ההקדמה הקצרה הזו, אז ככה בואו נתחיל, בואו נתקדם, והתחלנו. אז ככה, על מה בעצם נדבר בשעה הקרובה? אז בשעה הקרובה אני רוצה שאנחנו להראות לכם איך אפשר בעצם לנהל תקציב, לנהל נכון תקציב, כך שלא תיכנסו למינוס, ואפילו תוכלו להגיע למצב של חיסכון כל חודש. ובסוף אני גם ארצה לשלוח לכם קובץ, לעזור לכם לבנות את התקציב בצורה מסודרת ומאוזנת, ושתוכלו לשמור עליו לאורך הזמן. קצת אני אספר לכם בכמה משפטים עליי, כדי שתדעו עם מי אתם נמצאים. אז כמו שאתם כבר יודעים, קוראים לי צחי שץ, ואני נשוי לחווה, יש לנו 6 ילדים, ואנחנו גרים בקיבוץ חפץ חיים. וב5 שנים האחרונות נחשפתי לתחום הזה של האימון והייעוץ הכלכלי למשפחות ועסקים. בהתחלה ככה יותר בפן האישי, וגם מתוך איזשהו עניין ורצון לעזור לאנשים, אבל בסופו של דבר זה הפך למקצוע שלי, ואני מרשה לעצמי להגיד שזה מקצוע עם שליחות, לעזור לאנשים לצאת מבעיות כלכליות, ויותר מזה, גם כן לממש מטרות ויעדים כלכליים שהם חלמו עליהם במשך הרבה שנים, ולא תמיד הם ראו את הדרך איך להצליח לממש את אותם מטרות ויעדים כלכליים. וככה בעזרת הכלים שאני מלמד את האנשים, התנהלות כלכלית נכונה, המשפחות שליוויתי הצליחו לעשות שינוי אמיתי בחיים שלהם, גם לצאת ממינוס בחובות וגם לממש מטרות שונות, כמו לרכוש דירה, להחליף רכב, לנסוע לחול, לחסוך לילדים לבר מצווה או בת מצווה, לחסוך ללימודים אקדמיים, ועוד ועוד כל מיני מטרות שונות. ב5 שנים האחרונות ליוויתי יותר מ350 משפחות אל עבר ההצלחה הכלכלית שלהם, ואני באמת מאחל לכל אחד ואחד מכם, מי שככה בא להקשיב לוובינר הזה, שיצליח לממש את המטרות והיעדים הכלכליים שיש לכם בחיים שלכם. אז מה זה בעצם תקציב? מה זה בכלל תקציב? תקציב זה בעצם סכום כסף שאנחנו מקצים לשימוש מסוים, ספציפי. לדוגמה, שכר דירה, חשמל, מזון, ארנונה, מים, מתנות, תרופות, בגדים, כל מיני דברים. לכל דבר כזה אנחנו מקצים תקציב מסוים. התקציב מגדיר כמה כסף בעצם אפשר להוציא בכל חודש בסעיף הספציפי הזה. חשוב לי להגיד לכם שהנחת היסוד בניהול תקציב זה שבתוך התכנון אין לנו אפשרות להוציא יותר כסף ממה שנכנס. ואני לא סתם אומר את זה,
כי אני לא פעם ולא פעמיים נתקל באנשים, כמובן לא מתוך ניהול תקציב, אלא בפועל מה שקורה, שהם מוצאים יותר כסף, הרבה יותר כסף, ממה שהם מכניסים. וזה יכול להיות לפעמים בפער של 1,000 שקלים, 2,000 שקלים, 3,000 שקלים, וגם נתקלתי אפילו במצבים שאנשים מוציאים יותר מ10,000 שקלים, יותר ממה שהם מוציאים. אז לכן זה משפט שמאוד מאוד חשוב לי להגיד לכם. ואני רוצה שנדבר רגע למה זה בכלל חשוב להתנהל לפי תקציב. מה החשיבות הכל כך גדולה שאני מייחס לדבר הזה. אז קודם כל, התנהלות על פי תקציב מאפשרת לנו לא לחרוג מההכנסות. ואם אנחנו לא חורגים מההכנסות שיש לנו, אז בעצם אנחנו לא נאלצים לקחת הלוואות, ובהמשך להיקלע לתוך מצב של סחרור חובות. הדבר הבא זה שאנחנו יכולים לבקר את ההוצאות שיש לנו, אנחנו צריכים לבקר את ההוצאות שיש לנו. אנחנו יכולים כמובן לקבוע סדרי עדיפויות, מה יותר חשוב לנו, מה פחות חשוב לנו. במקרה שאנחנו נאלצים לצמצם בהוצאות, אז אנחנו כמובן יכולים לראות את זה בתוך ניהול התקציב. מנגד, אנחנו יכולים גם לראות מצב שאנחנו צריכים להגדיל את ההכנסות שלנו. אנחנו יכולים גם להיערך לכל מיני מצבים של רכישות גדולות, ובדרך כלל אם נעשה את זה בעזרת ניהול נכון, אז אנחנו נוכל אפילו לחסוך מבחינת העלויות. כדוגמה, אם נתכנן טיול לחול מספיק זמן מראש ונחסוך, נשים כסף בצד, או החלפת רכב, או דירה, או חיסכון פנסיוני וכו'. אז לכל הדברים האלה, אם אנחנו נערך מראש, אז אנחנו נחסוך יותר כסף, הרבה יותר כסף. ודבר נוסף שחשוב להגיד, זה שאנחנו גם נוכל להתמודד, לא עלינו אם יש מצבים שהם מצבים של התמודדות עם משבר, כמו גירושין, כמו פיטורין מעבודה, או פרישה מעבודה, שזה דבר נורמלי, אבל לעתים קורה שפרישה מעבודה היא גם קורית לא מתוך מכוונות או פרישה מוקדמת, אז גם לסיטואציה הזאת צריך כמובן להיערך. אז למה בעצם קשה לנו? למה בעצם קשה לנו לנהל תקציב? אז יש כמה וכמה סיבות שרציתי לדבר עליהן, על הסיבות שקשה לנו לנהל תקציב. קודם כל זה מלחיץ, כי אנחנו חושבים שבתוך סיטואציה כזו שאנחנו חיים בתוך מסגרת מוגדרת, לא נוכל להוציא או לא נוכל לקנות כל מה שאנחנו רוצים בעצם. הדבר השני זה שאנשים מעדיפים לחיות בספונטניות, כלומר בא לי עכשיו לצאת לאיזשהו בילוי, בא לי עכשיו לנסוע לחו"ל, בא לי עכשיו לעשות דבר כזה או דבר אחר, והספונטניות הזו היא בעצם, אנחנו חושבים שלא נוכל לממש אותה בתוך ניהול תקציב. הדבר הבא זה שאנחנו לעתים, לא לעתים, אלא באופן קבוע, צריכים בעצם לבדוק ולעקוב, ואז הרבה אנשים חוששים מהדבר הזה. יש את האמירה הזו שאנשים אומרים, מגיע לי, אני עובד מאוד קשה, מגיע לי רמת חיים, מגיע לי לנסוע לחו"ל, מגיע לי כל מיני דברים, וזה גם עוד איזשהו סוג של קושי שאנשים חווים אותו. או לפחות חוששים ממנו בניהול תקציב. לא בהכרח חווים אותו, אלא חוששים ממנו. עוד נושא שככה עולה בתוך שיחות שאני מדבר עם אנשים, זה אגב על פי פרופסור קהנמן, שהוא זוכה פרס נובל לכלכלה בשנת 2002, הוא הגדיר את ההתנהלות של אנשים בכמה פרמטרים או בכמה דברים. אחד זה שהחשיבה היא חשיבה לטווח קצר. אנשים מאוד מאוד מתקשים לתכנן קדימה, או אולי אפילו לא רוצים לחשוב יותר מדי קדימה. הם אוהבים לחשוב על הכאן ועכשיו. אנחנו הרבה פעמים מתנהלים בצורה לא רציונלית, בצורה רגשית. מישהו שחווה לצורך העניין איזשהו קושי, יום עבודה קשה,
הבוס כעס עליו או לא יודע מה, כל מיני דברים כאלה, אז יכול לעתים להוציא את הרגשות האלה, את המועקה הזו שהסתברה בעזרת איזשהו קנייה. אז זה לא בהכרח בא ממקום רציונלי, זה בא ממקום רגשי. והדבר הנוסף זה שאנחנו מתנהלים כמו עדר, אנחנו מתחבר לזה שאנחנו אומרים הרבה אנשים מתנהלים בצורה כזו, הרבה אנשים נמצאים במינוס או בחובות, אז כל הדברים האלה הם משפיעים על זה שאנחנו בעצם מתקשים בניהול התקציב. אני רוצה קצת לדבר על נושא של מה שנקרא מאפייני התקופה. אנחנו חיים בתקופה כזו שהיא בהחלט תקופה מאתגרת, והיא מאתגרת במובן הזה של, זה אגב לקוח מתוך מאמר שהיה באחד העיתונים הכלכליים, כלכליסט, ואנחנו רואים את המצב שקיים בעצם, מה שנקרא בציבור הישראלי. דוח בנק ישראל חושף, הבור העמוק שבו שקוע הציבור הישראלי, החוב הממוצע של משק בית בישראל זינק ב-45% מאז 2005. כל משפחה חייבת היום 178,000 שקלים בממוצע. מגדל החובות של הישראלים חצה לראשונה את רף 400 מיליארד השקלים. החוב לחברות האשראי צמח ב10%. הלוואות על חשבון הפנסיה ב18%. לאף אחד בבנק ישראל אין יכולת להסביר מי בדיוק האוכלוסייה שלוקחת על עצמה יותר מדי. ועוד, בהמשך אותו מאמר, בתוך חגיגות 400 מיליארד השקלים נשברו עוד כמה שיאים מקומיים. אך כדי להכיר אותם צריך לדעת מה בנוי הרחובות. רוב החובות הם כמובן של משכנתאות. מה שנקרא 64% הם חובות לדיור, אבל מעבר לזה, מלבד המשכנתאות והלוואות אחרות לדיור, ישנם משקי הבית לוקחים עוד הלוואות למטרות כמו רכישת רכב, בת מצווה לילדה, סגירת המינוס, ואל תשכחו כמובן את האוברדרפט הפרטי, הרחובות הזה כולל גם אותו. כלומר, כמו שאמרתי מקודם, אנשים מממשים מטרות ויעדים כלכליים, אבל לעתים עושים את זה בעזרת לקיחת התחייבויות והלוואות. אני רואה שיש פה שאלות, אז אני אשתדל ברשותכם, כדי לא להפריע את הרצף של הדברים, לענות בהמשך, בסוף המפגש. לגבי השאלה של האם תתקבל הקלטה, אז כן, בסוף הוובינר תשלח גם הקלטה של הוובינר. אז אנחנו מתקדמים. אוקיי, רציתי ככה, שנייה אחת נשתה טיפה מים. רציתי לספר לכם על שתי זוגות, שתי משפחות שליוויתי, ומשפחה אחת היא משפחת כהן, גדי ודקלה, שגדי הוא בן 30, הוא מנהל מחירות, דקלה היא בת 29, עובדת סוציאלית, יש להם שני ילדים, נעמה ולוי, נעמה בת 7 ולוי בן 10, וזה המצב הכלכלי שלהם. יש להם הכנסות של 15,000 שקלים, הוצאות של 18,000 שקלים, כלומר, השורה התחתונה, שיש להם יתרה שלילית כל חודש של 3,000 שקלים. לעומתה משפחה אחרת נוספת שליוויתי, אז הם טל ופנינה שוורץ, שטל הוא בן 28 והוא איש קבע, פנינה היא בת 26 והיא גרפיקאית, וגם להם יש שני ילדים, גיא ומור, גיא בן 4 ומור בת 6, והמצב הכלכלי שלהם מבחינת הכנסות הוא אותו דבר, יש להם הכנסות של 15,000 שקלים, ויש להם הוצאות של 12,000 שקלים, כלומר במקרה שלהם היתרה היא 3,000 שקל, אבל יתרה חיובית, יתרה
יתרה בפלוס. ובעצם מה שאני רוצה לשאול, או מה שאני רוצה לדבר עליו, אם אנחנו מסתכלים על שתי המשפחות האלה, משפחת כהן ומשפחת שוורץ, אז השאלה, למי יש רמת חיים יותר גבוהה, או מי מוציא הוצאה חודשית גבוהה יותר בכל חודש, ולמי יש יותר איכות חיים. עכשיו, רמת חיים, כמו שאמרתי, זה סך ההוצאה. אז אם אני משווה בין משפחת כהן לבין משפחת שוורץ, שההוצאות של משפחת כהן הן גבוהות, 6,000 שקלים יותר ממשפחת שוורץ, אז ברור שההוצאה, רמת החיים שלהם היא יותר גבוהה. כי רמת חיים זה נתון מספרי. פשוט בודקים כמה כסף יצא מחשבון הבנק. איכות חיים זה מונח אובייקטיבי שכמו שאמרתי, נהנים מהחיים, ישנים טוב בלילה, כל מיני מדדים שהם סובייקטיביים, הם לאו בהכרח הנושא של ההוצאה הכספית או ההוצאות בכל חודש. אבל לצורך הסיפור שאני מספר לכם פה, אני מניח שאיכות חיים גם נמדדת בזה שמשקיעים יותר בילדים ובזוגיות, וזו כנראה הסיבה שמשפחת כהן מוציאה 6,000 שקלים יותר בכל חודש. כלומר, מכניסים 15 ומוציאים 18 כי הם משקיעים בילדים ובזוגיות ובדברים שחשוב להם וכיף להם. ופה השאלה באמת, למי יש יותר רמת חיים ואיכות חיים? כנראה שבשלב הזה, למשפחת כהן, יש גם רמת חיים יותר גבוהה וגם איכות חיים יותר גבוהה, כי הם גם מוציאים יותר כסף וגם נהנים יותר מהחיים. אבל פה אני רוצה לספר לכם על כלל הנדנדה. מה אומר בעצם כלל הנדנדה? כלל הנדנדה אומר דבר כזה. אם הוצאתם יותר מאשר הכנסתם, לעולם, תמיד, רמת החיים שלכם בסופו של דבר תלך ותרד. תכף נראה, אני אמחיש את זה בתוך המספרים. לעומת זאת, אם תוציאו פחות מאשר אתם מכניסים, אז רמת החיים שלכם תוכל לעלות. זה כמובן לא דבר שקורה מעצמו, אלא צריך לנהל את זה, אבל זה בהחלט דבר שיכול לקרות. אז הנה, בואו נמחיש את זה בתוך המספרים. שימו לב מה קורה אחרי 3 שנים למשפחת כהן ומשפחת שוורץ. כמו שאמרנו, משפחת כהן מוציאה 18,000 שקלים עם פער של 3,000 שקל, ובתוך 3 שנים הם צברו חובות של 120,000 שקל. ביחד עם הריביות, ביחד עם המינוס, ביחד עם הכרטיסי אשראי, לפי נתוני הלמ"ס, ההחזר החודשי שלהם מגיע ל-4,000 שקל. כלומר, נכנסים 15,000 שקלים, אבל בכיס נשארים להם רק 11,000 שקלים. לעומת משפחת שוורץ, שהם חסכו 120,000 שקל, ובעצם הפער האמיתי בין שתי המשפחות האלה הוא פער של 240,000 שקל. אלה יש מינוס של 120 ולאלה יש פלוס של 120. ובמצב הזה של משפחת כהן, מה שאנחנו יכולים לראות שרמת החיים שלהם בעצם ירדה. במקום שהם יחיו 18,000 שקלים כמו שהם חשבו שהם יכולים לחיות, הם בעצם יכולים לחיות רק מ-11,000 שקלים, וזה מצב שהם נמצאים בסחרור חובות והיפוך כלכלי כי המצב הכלכלי שלהם מתהפך, וכמובן שגם איכות החיים שלהם היא לא מן המשופרות, כי הם בוודאי לא ישנים טוב בלילה, והם מאוד דואגים. אז זה משהו שכל אחד ואחד צריך לקחת ככה לתשומת ליבו. אני רוצה רגע אחד גם לדבר על המציאות, או העולם הפיננסי החדש שיש לנו, והאחריות שיש לנו, לא פחות חשוב מזה אחריות. בשונה אולי ממציאות שהייתה פעם, שפעם הלכנו למקום עבודה ודאגו לפנסיה, והפרישו לפנסיה, ואולי הייתה גם חלק מהמקרים פנסיה תקציבית כזו ואחרת. היום לכל אחד ואחד יש אחריות לדאוג לפנסיה שלו, לביטחון הכלכלי, לאפשרות שלו לעזור לילדים, לדאוג לרמת החיים ולאיכות החיים, מה שדיברנו הרגע, למגורים שהוא גר בהם, לקורת גג שתהיה לו. אם יש לו חובות, אז יש לו כמובן את החובה לדאוג לטפל בחובות האלה, לדאוג לממש את החלומות שיש לכל אחד ואחד. ולעמוד בפיתויים, שזה לא פחות חשוב, יש המון פיתויים היום, העולם הוא מלא בשפע של דברים, המון פרסומות, המון דברים שמושכים אותנו
כל הזמן לקנות מעבר ליכולת שלנו. וחינוך פיננסי לילדים, שזה דבר מאוד מאוד חשוב, וזה האחריות של כל אחד ואחד מאיתנו. מה אנחנו צריכים בעצם לדעת בשביל לבנות את אותו תקציב? קודם כל, אנחנו נדרשים לדעת בצורה מאוד מאוד ברורה מהם ההכנסות שלנו. וההכנסות יכולות להיות סוגי הכנסות שונות. אם שכיר, אז כמובן שכר עבודה, אם ישנם עמלות, בונוסים, כל מיני הטבות שאנחנו מקבלים דרך מקום עבודה, מי שיש לו דירה ומקבל שכר דירה, או ירושה כזו ואחרת, הכנסות מהשקעות פיננסיות, כל הדברים האלה הם הכנסות שאנחנו מקבלים. מישהו כמובן עצמאי, אז כמובן צריך לעשות את התהליך הזה, שלדעת בעצם את דוח הרווח והפסד שלו, הוא צריך להיעזר באיש מקצוע, ברואי החשבון, או במישהו שיעזור לו להבין את מצב ההכנסות שלו, כדי שהוא ידע בצורה מאוד מאוד מדויקת. אגב, זה אחד הקשיים שאני נתקל בהם הרבה פעמים מול אנשים שהם עצמאים. הם ממש לא יודעים לנתח בצורה טובה מה הם בעצם ההכנסות שלהם, או מה השורה התחתונה. הם יודעים להגיד מה ההכנסות, אבל הם לא יודעים להגיד מה השורה התחתונה, כי כמובן יש גם הוצאות בעסק שגם בהם צריך להתחשב. מה הם ההוצאות שלנו? אז את ההוצאות אנחנו מוודאים על ידי זה שאנחנו לוקחים ממוצע של מספר חודשים. מספר חודשים זה אומר חודשיים או 3 חודשים, זה ממוצע טוב, שבהם אנחנו בודקים בדיוק בצורה מאוד מאוד מדויקת. עוד מעט אנחנו נעבור על איזושהי טבלה שנראה בה את כל סעיפי ההוצאות, אבל מה עם ההוצאות הקבועות שלנו, ומה עם ההוצאות המשתנות שלנו. מעבר לזה אנחנו כמובן צריכים להתייחס לנתונים שהם לא חלק מהשגרה, כמו הוצאות לא צפויות, לדוגמה התקלקלה לי מכונת הכביסה, צריך לתקן אותה, דברים שמשלמים פעם בשנה, רישיון רכב, ביטוחים שונים, חופשה שנתית, קייטנות, ביגוד, אירועים, כל מיני דברים שהם לאו דווקא בהכרח קורים בכל חודש, אבל גם אליהם חובה עלינו להתייחס בתוך סעיפי ההוצאות שלהם, כי אם אנחנו נתעלם מהם, בסופו של דבר הם יופיעו לנו ואז אנחנו לא נהיה מוכנים. אז איך בעצם אנחנו בונים את אותו התקציב הזה שאני מדבר עליו ככה מתחילת המפגש הזה? אז הנה, זה דוגמה של טבלה שאני עשיתי, וכמו שאמרתי, אני אשלח אותה גם אליכם בהמשך, שהיא טבלה שעוזרת לנו להבין קודם כל את הנתונים. וכמו שאתם רואים, יש פה מקום לחודשיים, ואפשר גם לעשות ממוצע של 3 חודשים, הוא יהיה אפילו עוד יותר אמין. אנחנו לוקחים את כל סעיפי ההוצאות, אנחנו פשוט מוציאים דפי חשבון של חודשיים, ועוברים סעיף סעיף, על כל סעיף וסעיף, כל שורה שמופיעה בעצם בדף החשבון, אנחנו מעבירים אותה לדף המאזן. ויש פה את כל סעיפי ההוצאות, אתם רואים שזה אגב הדף של סעיפי ההוצאות הקבועות, בהמשך יש לנו את דף של ההוצאות המשתנות, אנחנו פשוט מעבירים את זה לדף החשבון, לדף המאזן, ואז עושים את הממוצע של החודשיים. עכשיו, פה המקום גם להכניס את הסעיפים שהם סעיפים שנתיים. כמו שציינתי מקודם, סעיפים כמו חופשה שנתית, סעיפים כמו רישיון רכב, כמו ביטוח, לאו דווקא בכך אנחנו משלמים אותם בכל חודש. אז זה המקום להכניס גם את הסעיפים האלה. במקרה הזה אנחנו לוקחים את סך ההוצאה השנתית, מחלקים אותה ב-12 ומכניסים אותה לדף המאזן. יש פה סעיף שנקרא מזומן שונות. הרבה פעמים יש אנשים שמוצאים מזומן לכל מיני דברים, לפעמים זה תשלום לעוזרת, לפעמים זה כל מיני קניות כאלה קטנות ואחרות, אז גם את המזומן הזה חשוב לנתח ולדעת לאן הוא הלך. כמובן שלדעת ב-100% לאן הוא הלך,
זה יהיה קשה, אבל אם אנחנו יודעים בוודאות שהוא הלך לסעיף מסוים, סתם לדוגמה קנייה של אוכל, אז כמובן שנרשום בתוך הסעיף של אוכל ומוצרי מכולת גם את התשלום במזומן. אם ישנו מזומן שאנחנו לא יודעים על מה הוא הלך, הוא יירשם בשורה של מזומן שונות. עכשיו, יש פה מקום לתת טיעונים. מה זה בעצם ציון? הציון צריך להיות בין 1 ל-10, כאשר ככל שהציון גבוה יותר, ככל שהוא 10 או מתקרב ל-10, זה אומר שרמת ההתפשרות או רמת הצמצום, סליחה רגע, רמת הצמצום שאנחנו יכולים לעשות בסעיף הספציפי הזה, היא נמוכה יותר. כלומר, אם אמרתי על משהו שהוא 10, מבחינתי זה סעיף שאני לא מוכן לצמצם בו. לא מוכן סלש לא יכול, אגב, בסופו של דבר זה תמיד בבחירה שלנו. אנחנו בוחרים, אפילו בסעיפים שהם הוצאות קבועות. ככל שהציון נמוך יותר, זה אומר שאני יכול לצמצם יותר. ואז, אחרי שעשיתי את הצמצום הזה, אני מתאים את הסכום שיצא לי בממוצע, אני פשוט מכפיל את הציון בטור הממוצע, ואני רואה מה יצא לי. אם לדוגמה, יצא לי על אוכל ומוצרי מכולת 3,000 שקל, ונתתי ציון 5, זה אומר שאני יכול לצמצם פה 50%, אז אני יכול לצמצם ל-1,500 שקל. וכן הלאה בכל סעיף סעיף, כך אני בעצם מייצר איזשהו תקציב מותאם. אני בסופו של דבר צריך להגיע למצב שיש לי שוויון של הוצאות מול ההכנסות שיש לי. הדף האחרון הוא כמובן הדף של ההכנסות השונות, כל ההכנסות השונות, ועל פי זה אני בעצם יתאים את התקציב שאני קובע. מהי בעצם המטרה שלשמה אנחנו רוצים להתנהל התנהלות כלכלית נכונה? אז כמו שאנחנו רואים פה, היא קודם כל בשביל לדאוג לביטחון כלכלי, אולי אפילו עצמאות כלכלית. עצמאות כלכלית זה איזשהו מושג שמסתכל קדימה, וזה אומר שאני לא אהיה תלוי רק בהכנסות שבאות ממקור העבודה שלי לצורך הדוגמה, אלא גם מהכנסות נוספות. כמובן שבפנסיה אנחנו מוגדרים כעצמאים כלכלית, אבל לצערנו הרבה פעמים אנחנו רואים שאנשים לא חסכו מספיק לפנסיה ולא מגיעים לעצמאות כלכלית. אנחנו צריכים לדאוג לחינוך הפיננסי לילדים. אנחנו צריכים להתמודד לעתים עם מצבי משבר. ובתוך ההתנהלות הכלכלית הנכונה הזו, אנחנו בעצם גם מנהלים תקציב, גם דואגים להגשמת המטרות והיעדים הכלכליים, וגם מסתכלים על העתיד הרחוק יותר. אז זה בעצם המטרה של תכנון כלכלי, התנהלות כלכלית נכונה ונבונה, שהיא תביא אותנו למצב הזה שאנחנו נוכל לממש גם את ההתנהלות בהווה, גם את החשיבה קדימה, שנה, שנתיים, 5, 15 אפילו שנים קדימה, וגם אפילו בטווח של להגיע לפנסיה בצורה שבה אנחנו נמצאים בביטחון כלכלי. זה בעצם המטרה של התנהלות כלכלית נכונה. מה שאני מציע לכם, ממליץ בעצם לכל אחד ואחד מכם, זה בעצם להקדיש לעניין הזה את הזמן, לפחות ככה את השעה, שעתיים. זה בטוח שיהיה מאוד מאוד חשוב עבורכם. אני בטוח ב100% שכל אחד ואחד מכם משקיע הרבה מאוד שעות בעבודה שלו, בשביל לייצר את הכסף בעצם, בשביל לדאוג לפרנסה, למשפחה שלו, ואני ממליץ לכם להשקיע גם מעט זמן בלנהל את הכסף. בסופו של דבר זה לא ידרוש מכם המון זמן, אבל חשוב שתשקיעו את הזמן הזה, כי זה ישיג לכם
תוצאות נפלאות, וזה אני אומר כמובן על סמך הניסיון שיש לי. אני רוצה ככה את כמה דקות הקרובות קצת מה שנקרא ללמוד מאנשים שעשו ושהצליחו הרגלים של אנשים שהתעשרו. אז הדבר הראשון זה שבעצם הם חיים במסגרת תקציב, ותמיד התקציב הזה יהיה יותר נמוך ממה שהם יכולים בעצם להרשות לעצמם. כי כביכול היינו אומרים שאם מישהו יש לו הכנסה של 50,000 שקל או 100,000 שקל, אז הוא יכול לנצל לחיות ברמת חיים מאוד מאוד גבוהה. אז הרבה פעמים תמצאו שאנשים כאלה חיים ברמת חיים שהיא פחות ממה שהם יכולים בעצם לחיות, על פי ההכנסה שלהם. הם משקיעים פי 2 זמן מאחרים בניהול של התקציב, בלנהל את התקציב. וזה מה שדיברתי איתכם הרגע, על להקצות זמן לניהול של הכסף, לא לדאוג רק לייצר את הכסף, אלא גם לנהל את הכסף. הם מאמינים שעצמאות כלכלית היא חשובה יותר מסטטוס. להגיע למצב של עצמאות כלכלית, כמו שדיברתי מקודם, זה יותר חשוב מאשר אם יהיה לי רכב כזה או רכב אחר, או דירה כזו או דירה אחרת, כי זה משהו שהוא מה שנקרא for life, לכל החיים. הם רוכשים כמובן השכלה וידע כלכלי, זה עוזר להם, הם בנו לעצמם איזושהי תוכנית, שעל סמך התוכנית הזו הם הולכים, וככה הם מצליחים לממש את זה. הם חוסכים מעל 10% מההכנסה שלהם, לא תמצאו הרבה מאוד אנשים שחוסכים מעל 10% מההכנסה. יש מעט מאוד אנשים שחוסכים סכום כזה גדול. הם כמובן מחפשים תשואה לכסף, כלומר אם כבר ישנו כסף והוא נחסך, אז זה לא סתם לשים אותו באיזשהו תוכנית חיסכון בבנק או איזשהו פיקדון שהם מקבלים עליו שברירי אחוז בשנה, אלא מחפשים שהכסף גם יעשה תשואה. הם מעסיקים יועצים טובים שיעזרו להם לקבל החלטות נכונות, והם גם בודקים שהם ישלמו פחות מס מאנשים אחרים. רגע. אני רוצה לתת לכם ככה כמה טיפים שקשורים בהתנהלות כלכלית נכונה. לצערי הרב נתקלתי בדבר הזה לא פעמיים, אנשים שמאיזשהו סיבה פוטרו ממקום עבודה או עברו מקום עבודה אחר ומשכו כספי פנסיה או כספי פיצויים. אגב, חשוב להבין שכספי פיצויים הם חלק מכספי הפרישה, מכספי הפנסיה, ומי שמושך כספים כאלה פוגע בצורה מאוד מאוד קשה ואנושה בפנסיה העתידית שלו, וגם אם מישהו לצורך העניין לא עובד איזושהי תקופה או בין עבודות, אז חשוב למצוא איזשהו פתרון אחר ולדאוג לא למשוך את הכספים האלה, כי זה מאוד מאוד משמעותי. נושא של התמקחות על תנאים של ניהול החשבון בבנק ועל שיעורי הריבית, זה אני נדהם עד כמה אנשים לא מודעים לעניין הזה. לפעמים אנשים אומרים לי, אני מבקש מאנשים שנמצאים בליווי, תשמעו, אתם משלמים הרבה עמלות, אז תתקפלו לבנק או תיגשו לבנק ותבקשו הנחה, תבקשו לשלם עמלות זולות יותר, לפעמים אפילו בטלפון, מבלי שהם היו צריכים להגיע לבנק, הם פשוט הרימו טלפון וקיבלו עזרה על המקום. הבנקים עובדים מה שנקרא בשיטת מצליח, ומי שאפשר לקחת ממנו הרבה כסף הם ייקחו, אבל אם אתם תדעו להתמקח תוכלו לקבל תנאים טובים יותר. כנ"ל לגבי הנושא של דמי ניהול בחסכונות פנסיונים. אם יש לכם מקום עבודה גדול ומצודר שדאג לכם לדמי ניהול נמוכים יותר, אז זה מצוין, אבל גם אם לא, אתם יכולים פשוט להתקשר ולבקש הנחה ולקבל הנחה דמי הניהול, וזה גם כן משהו שנתקלתי בו לא פעם ולא פעמיים. חשוב להשוות את התשואות בין הגופים השונים שמנהלים את החסכונות שלכם, בין אם זה כמובן חיסכון פנסיוני,
בין אם זה קרנות השתלמות, קופות גמל, כל הדברים האלה. חשוב מאוד להשוות את התשואות. אנחנו לא משווים בדרך כלל תשואה לזמן קצר, כלומר בטווח של חודשים, אבל בטווח של שנתיים, 3, 5 שנים, זה בהחלט מקום להשוות בין קופות שונות, ולראות אם יש קופה שהיא טובה יותר. אולי צריך לשקול לעבור לקופה שיודעת לנהל טוב יותר את הכסף. כמו שציינתי מקודם, לא כדאי להשקיע כספים כיום, לפחות בתנאי הריבית הקיימים היום, בפקדונות בבנק או תוכניות חיסכון, כי הריבית שמקבלים שם היא מאוד מאוד נמוכה. אני אומר את זה הרבה פעמים לאנשים שנניח שנולד להם ילד והם רוצים עכשיו לחסוך 20 שנה קדימה לילד שהוא יגיע לגיל 20 או 25, יוכלו לתת לו, לעזור לו בלימודים אקדמיים או כל דבר שהוא. אז אני אומר להם, למה לשים את הכסף בתוכנית חיסכון שזה כמעט רק החיסכון שאתם שמים וריבית נורא נורא נמוכה? תשקיעו את הכסף הזה. תשקיעו את הכסף הזה. אתם לא חייבים להיות כל הזמן באיזשהו רמת סיכון, אתם יכולים לשנות את רמות הסיכון, אבל תרוויחו יותר על הכסף שלכם. וכמובן נושא של מישהו שנמצא במינוס או באוברדרפט, ולעומת זאת מחזיק תוכנית חיסכון, אז זה דבר שהוא הרבה פעמים הוא לא הגיוני. אתם משלמים על הריבית, על המינוס, הרבה יותר מאשר אתם מקבלים על תוכנית החיסכון או על הפקם בבנק, ואין היגיון לעשות את הדבר הזה. כמובן שאני לא ממליץ באופן אוטומטי לפתוח חיסכון ולשים אותו במינוס, מבלי שנעשה איזשהו שינוי התנהלותי. כי חייבים לעשות איזשהו שינוי התנהלותי, כדי שהכסף שאתם שמים, אם כבר לקחתם איזשהו כסף מתוכנית חיסכון, אז הוא לא סתם בעוד כמה חודשים תמצאו את עצמכם באותו מצב. כמה קישורים פיננסיים שכל אחד ואחד מאיתנו נדרש בשביל להצליח, זה להרוויח יותר כסף, כמובן לדעת לשמור על הכסף הזה, וזה כמובן עושים בעזרת תקציב, להקציב את הכסף לסכומים, לדברים הספציפיים שאנחנו רוצים, ולהשתמש בכלים שיעזרו לנו לנהל את הכסף הזה, את תזרים המזומנים הזה, לדעת למנף את הכסף, במידה ויש לנו כסף שאנחנו חסכנו, אז לדעת למנף את הכסף הזה, ובעצם לשפר את הידע הפיננסי שיש לכל אחד ואחד מאיתנו. זה בעצם התוכנית פעולה שיש לנו בשביל לייצר לעצמנו עתיד בטוח יותר. אז זהו, אחרי ככה הבנו מה זה בעצם תקציב ואיך אנחנו בונים תקציב. אז אני יכול לומר לכם שמהניסיון שלי הרבה משפחות יודעות הרבה מהדברים שדיברנו. ולמרות שהן יודעות מה הן צריכות לעשות, הן בעצם מתעלמות מהנושא. ואז כשהם מגיעים אליי, הם כבר נמצאים במינוס ובצרות כלכליות גדולות. אז אם גם אתם מזדהים עם התחושה הזו, אז יש לי איזשהו פתרון בשבילכם, עבורכם. במיוחד עבורכם בניתי בעצם את תוכנית הליווי, שזה תוכנית שעוזרת לצאת מבעיות כלכליות, ולשנות את המצב הכלכלי שלכם מקצה לקצה. כמו שציינתי בהתחלה, בעזרת התוכנית הליווי הזו, אני כבר עזרתי ליותר מ-350 משפחות, לצאת מהבוץ הכלכלי שהם נכנסו אליו, בגלל התנהלות כלכלית לא נכונה, ועד כדי מצב שאפילו הצליחו לחסוך כסף ולממש כל מיני חלומות, לבנות בית, להחליף רכב, לנסוע לחול, כל מיני דברים שלפני כן היה להם מאוד מאוד קשה לחשוב עליהם בעזרת ההתנהלות הכלכלית הנכונה, בעזרת תוכנית הליווי שבניתי עבורם וליוויתי אותם, הם בעצם הצליחו להגיע למצב הזה. אז מה זה בעצם בכלל תוכנית הליווי שאני מדבר עליה? אז התוכנית הזו היא בעצם בנויה ממספר שלבים. שלב הראשון, אני נפגש עם המשפחה ועושה אבחון ראשוני של המצב, מהם הנתונים נכון לנקודת הזמן שאנחנו נפגשים.
וכמובן מדבר על כל מיני תובנות כלכליות, ובעצם מחליטים האם אנחנו יוצאים לדרך משותפת. לאחר מכן אני עושה איסוף נתונים מדויק, זה כבר פגישה נוספת, שבו בעזרת המשימות שאני נותן למשפחה יורדים לפרטי הפרטים, הכנסות, הוצאות, חובות, מטרות, כל הדברים האלה שהמשפחה רוצה להכניס לתוך תכנון כלכלי. אני בונה תכנון כלכלי למשפחה, תיק תכנון כלכלי שמבטא את כל הדברים האלה שדיברנו עליהם הרגע, ואז יש בעצם הדרכה מפורטת על תיק תכנון הכלכלי, ובעזרת כלים וכללים שאני מלמד את המשפחה, הם לומדים להשתמש בהם ולהתנהל בצורה נכונה. לאחר מכן אני מלווה את המשפחה לפרק זמן שבו אנחנו נפגשים ובודקים האם הדברים שקבענו הם באמת קרו, או שצריך עוד לשנות דברים. לא תמיד התקציב הראשון שקבענו הוא התקציב שאיתו המשכנו הלאה, לפעמים צריך לשנות איזשהו סעיף כזה או אחר, וממשיך לעוד פרק זמן, לעוד משך זמן של מעקב, כדי לוודא שהמשפחה עומדת בתוכנית, וההתאמה תהיה כמה שיותר מדויקת. זה בדרך כלל לוקח איזשהו פרק זמן מסוים, שמשתמשים בכלים ובכללים עד שאנחנו מצליחים לדייק את זה בצורה הכי טובה והכי מתאימה עבור המשפחה. אני בעצם מזמין כל אחד ואחד מכם, מאנשים שהגיעו לוובינר הזה ונרשמו, לשיחת אבחון, איזושהי שיחה של 20 דקות, שאתם כמובן מתוך הבית, אנחנו הולכים לדבר, אני הולך לשאול אתכם על ההתנהלות הכלכלית שלכם, על המצב הכלכלי שלכם נכון להיום, ובעיקר מה בעצם הייתם רוצים להשיג, ומי מכם שבעצם רוצה לקבל ממני את שיחת האבחון הזו, אז הוא מוזמן להשפיע את הפרטים שלו במייל שלי או בטלפון, ואני מבטיח לחזור לכם בתוך 24 שעות כדי לדבר איתכם ולתת לכם את שיחת האבחון הזו. כמובן לא בשבת. אני רוצה לענות פה על כמה שאלות שעלו ככה במסגרת של הוובינר הזה, ותדעו לכם שתמיד שאלות שאנשים שואלים, אז יכולים לתת עוד ערך נוסף, ולכן חשוב לי ככה לענות על השאלות האלה שאנשים שאלו. אז ככה, שאלה שנשאלה, האם מסגרת של ניהול תקציב לא גורמת לתחושה של הגבלה? אז התשובה שלי שתקציב מגדיר את הסכום המדויק להוצאה, כמו שאמרתי מקודם, ויש איזושהי תחושה מסוימת שאפשר להגיד שיש פה הגבלה, אבל אני אומר שהמצב של חוסר הגבול זה בעצם בסופו של דבר אשליה שמשלמים עליה פי כמה וכמה, ולכן עדיף לחיות בתקציב גם אם יש בו תחושה מסוימת של הגבלה, כי בסופו של דבר האפקט שמצליחים להשיג הוא הרבה יותר מזה. עוד שאלה שנשאלה, אין לי כוח או אין לי זמן לנהל את התקציב. אז תראו, זה אפשר לומר אולי כמעט המשפט מפתח, הטענה הכמעט הכי נפוצה שאני נתקל בה. אגב, היא נכונה לא רק לתחום הזה, אתם תמצאו הרבה אנשים שטוענים אותה בהרבה מאוד הקשרים, זה יכול להיות בתחום של דיאטה ושל כושר ושל כל מיני דברים שאנחנו צריכים לעשות, והצורה שאנחנו מוצאים את עצמנו נפטרים כביכול מלעשות את הדבר הזה, זה להגיד שאין לנו זמן.
אז אני אומר שבסופו של דבר, הזמן והאנרגיה שאדם צריך להשקיע במרדף אחרי מצב כלכלי גרוע יותר שיש בו מינוס או הלוואות ודברים כאלה, הוא הרבה יותר, בסופו של דבר יהיה הרבה יותר גבוה, הרבה יותר גדול. וזה מין מעגל כזה שקשה מאוד לצאת ממנו, כי אחרי שאתה כבר נמצא בסיטואציה הזו ואתה כל הזמן, אתה רוצה להגדיל את ההכנסה ואתה רץ אחרי עוד עבודה נוספת, אז באמת נהיה פחות זמן, אובייקטיבית נהיה פחות זמן. אבל אם אתה מראש עושה את הדברים נכון, אז אתה יכול לחסוך, אתם יכולים לחסוך לעצמכם הרבה מאוד זמן וגם הרבה מאוד כסף בסופו של דבר. ודבר שני, כמו שאמרתי בהתחלה, זה בעצם סוג של תירוץ, סוג של התחמקות. עוד שאלה שנשאלתי פה, אם קבעתי תקציב בסכום מסוים לאחד מסעיפי המאזן, האם לא ניתן לשנות אותו? אז תראו, ניהול תקציב זה דבר דינמי. כלומר, סביר להניח, כמו שאמרתי ככה לפני כמה דקות, שעד שנגיע ככה לתקציב הפחות או יותר הנכון והמדויק, זה ייקח סדר גודל של 3 חודשים. ה3 חודשים הראשונים הם מוקדשים קודם כל לעבוד על פי הכללים הנכונים, וגם לבחון האם הסעיפים שקבענו, האם התקציב שקבענו בכל סעיף וסעיף הוא נכון, ובמידה ויש משהו שצריך לשנות, אז כמובן שמשנים. אז כך, לגבי הנושא, אפשר לשנות תקציבים. העניין הוא כזה, עדיף, ברגע שהגענו לתקציב המותאם, אז עדיף לא לשנות אותו כל כך מהר. כלומר, לא לשנות אותו בכל חודש, חודשיים, 3 חודשים, אלא עדיף לנסות לרוץ איתו פרק זמן. פרק זמן זה אומר מבחינתי לפחות שנה, כי בטווח של שנה יכולים להיות שינויים. יכול להיות שלדוגמה הילד גדל והוא עכשיו עלה מגן פרטי לגן חובה ומשלמים פחות כסף, אז כמובן שזה מקום שאפשר לשנות בו את התקציב, או שסעיף כזה או אחר השתנה בתוך התקציב. אבל המטרה שברגע שהגענו לאיזשהו תקציב, אז אנחנו רצים איתו ועובדים איתו פרק זמן כמה שיותר ארוך, כדי שהוא באמת יהיה מאוד מאוד מחייב. כי אם אנחנו נשנה אותו בכל משהו שישתנה, אז אנחנו נהיה פחות רציניים. עוד שאלה שנשאלתי פה, האם במסגרת של התקציב נצטרך לוותר על בילויים, מסעדות ועוד כל מיני דברים שאנחנו נהנים מהם? אז תראו, התשובה היא כמובן שלא. ברור שלא צריך לוותר על כל מיני דברים שחשובים לכם בחיים. צריך לעשות סדרי עדיפויות. את סדרי העדיפויות ראינו מקודם, בתוך הדף של הכנת המאזן, ראינו סדרי עדיפויות שהם מבוטאים על ידי המספרים. וכאשר אתם מגדירים לכל סעיף וסעיף את הסדר העדיפות החשוב, שעל פי מה שאתם חושבים שהוא נכון עבורכם, אז בסופו של דבר אתם מבטאים את הסכום שיתקבל. אז אם יש סעיף שהוא נורא נורא חשוב לכם, אז אתם פחות תוותרו עליו. אז אם מישהו חשוב לו יותר בילויים, ונגיד פחות חינוך לילד, זה בסדר גמור, זה מה שהמשפט תחליט. ברוב המקרים, אני יכול להגיד לכם, שאנשים שניהלו תקציב, מנהלים תקציב, לא רק ניהלו, אלא מנהלים תקציב, יכלו להרשות לעצמם הרבה יותר דברים שלפני כן הם לא הרגישו בנוח לעשות אותם. כלומר, נניח שהם הגדירו לעצמם סכום של 200 או 300 שקל בחודש לסעיף של בילויים. כאשר לפני כן לא היה סעיף מוגדר, אז הם לא בדיוק הרגישו בנוח לצאת לבילוי, כי הם ידעו שיש מינוס בבנק ושיש להם כך וכך הלוואות, אז הם לא בדיוק הרגישו בנוח עם זה. אז דווקא בתוך ניהול התקציב, הם ידעו שיש סכום מוקצה, שבדיוק הוא מוגדר לסעיף הזה של בילויים, והם יכלו להשתמש בזה, ולא הייתה להם איזשהו לא היו להם נקיפות מצפון בגלל הדבר הזה. עוד שאלה אחרונה שאני רואה שיש פה,
שאני אתייחס אליה, ששאלו אותי, האם יש בעיה בשימוש בכרטיסי אשראי? אז תראו, לגבי הנושא של כרטיסי אשראי, מה שאני רוצה להגיד זה דבר כזה. באופן כללי, כרטיס אשראי הוא אמצעי תשלום, כמו כל אמצעי תשלום אחר, כמו תשלום במזומן, כמו תשלום בצ'קים, כמו תשלום בהוראת קבע, זה כסף. אולי אפילו הכרטיס אשראי הוא הנפוץ ביותר מבין אמצעי התשלום שקיימים היום. אבל הבעיה המרכזית היא לא בכרטיס עצמו. הבעיה היא בעצם בנו, או יותר נכון לומר, בפיתוי שאנחנו חווים כבני אדם. ולאדם שקשה לשלוט בפיתויים, אז הכרטיס אשראי בא לעזרתו. מה זאת אומרת בא לעזרתו? בא לעזרתו במובן הזה שהוא לא מגביל אותו. כי אם אמרנו שבתוך ניהול תקציב אנחנו צריכים הגדרה מאוד מאוד מדויקת בסעיף תקציבי, ניקח סתם לדוגמה את סעיף האוכל. ונניח שקבענו שההוצאה החודשית על סעיף האוכל היא תהיה 2,000 שקלים, וכך אנחנו יודעים שפחות או יותר ברמה השבועית אנחנו אמורים להוציא 500 שקלים. עכשיו הלכנו לסופר, והקנייה עלתה לא 500 שקלים, אלא עלתה 550 שקלים או 600 שקלים. אין בעיה, הכרטיס אשראי עובר. והדבר הזה בסופו של דבר ימנע מאיתנו בעצם לנהל את התקציב, כי אנחנו נוציא יותר מאשר התכוונו. אז לכן אני ממליץ למשפחות שאני מלווה אותן, בהתנהלות בהוצאות שהן הוצאות שיש בהן רמת פיתוי, כמו מזון או דברים כאלה, ביגוד, כן לנהל במזומן, אבל מזומן שאנחנו יודעים בדיוק כמה יש לנו, וככה אנחנו לא נוכל לחרוג, כי אם באנו לחנות ויש לנו רק את אותם 500 שקלים, אז אנחנו נדע שזה הכסף שהוצאנו. אז כמו שאני אומר, בהוצאות משתנות, מזון, בילויים, ביגוד, נעליים, כל מיני דברים כאלה, לטעמי עדיף להשתמש במזומן, ובהוצאות קבועות, שבהם אנחנו לא מתפתים, אנחנו לא נתפתה לשלם יותר על ארנונה ועל מים ועל ביטוחים, או כל מיני דברים כאלה, אז במקרה הזה אין בעיה להשתמש באשראי. כלומר, אפשר להשתמש באשראי, השאלה באיזה סוג הוצאה. אני יודע שיש כל מיני שיטות בעניין הזה, יש גם שיטות של רישום, אפשר גם להשתמש באשראי גם בהוצאות משתנות ולרשום. בעיניי היא שיטה פחות מוצלחת כי היא יותר מקשה, היא מצריכה המון איסוף של חשבוניות ורישום מסודר, ובאיזשהו שלב זה מתיש את האנשים. אז זהו, אלה היו שאלות. אני כמובן מודה לכם על ההקשבה שלכם, וכמו שאמרתי, אני מזמין אתכם להתקשר או להשאיר הודעה למי שמעוניין בשיחת הייעוץ. ואני מאחל לכם באמת בהצלחה, אם אתם רוצים לשפר את המצב הכלכלי שלכם, אם נמאס לכם מהמצב הזה של מינוס והלוואות, ונמאס לכם לשלם כל מיני עמלות וריביות לבנק, אתם רוצים להיות במצב שאתם ישנים טוב בלילה, אז זה הזמן לעשות את השינוי ולהגיע למצב כלכלי הרבה יותר טוב. אז תודה רבה לכם שהייתם איתי ובהצלחה.